חמישים וארבע. שלום, אני בית. שחב, שחב. אברהם שחב, אברהם שחב. שחבתי, שחבתי. הפרה שחבה, הפרה שחבה. הסוס שחב, הסוס שחב. מה זאת? זאת מיטה, מיטה. או משכב, משכב. מיטה או משכב. שתי מיטות, שתי מיטות. מיטה ומעלות, מיטה ומעלות. האישה שכבה על המיטה. האישה שכבה על המיטה. הילד על משכב. הילד על משכב. או הילד על מיטה. הילד על מיטה. פרעו על כיסא, וביתו על מיטה. פרעו על כיסא, וביתו על מיטה. זאת מיטת פרעו, מיטת פרעו. פרעו על מיטתו, פרעו על מיטתו. או פרעו על משכבו, פרעו על משכבו. האיש שכב על משכבו. אברהם שכב על מיטתו. ויהי בבוקר, וישב. האיש ישב על המיטה. ויקום מעליה. האיש עלה על המשכב. האיש עלה על המשכב. ואחרי כן ירד מעליו. ואחרי כן ירד מעליו. ויעל האיש על המשכב. וירד מעליו. שלח וישלח. שכב וישכב. וישכב וישכב.
Vayeshev Avram al Evan. Vayishkav aleha. Vayakum. Vayishkav Avram al Haaretz. Vayakum. Vayelech. Vayishkav Haish. Vayakum. Vayetze. Vaeshev al even. Va'eshkav aleha. Va'eshkav al ha'aretz. Va'akum. Va'elech. Va'yavo ha'ish el ha'ohel. Vayar et kol asherbo. Vayelech el hamita. Vayishkav. Vayakum. Vayetze min ha'ohel. Vata'al hayalda al gag habayit. Vatishkav sham al hagag. Vatakum. Shalach, shalach. Shachav, shachav. Shechav, shechav. Avram, shechav al hamita. Shechav al hamita. Yafe. Avram shechav
או על המיטה. קום! קום! טוב. ותאמר אשת פוטיפר אל יוסף, שכב עמי, שכב עמי. וישכב ירבעם עם אבותיו. עם מלכי ישראל. וישכב ירבעם עם אבותיו, עם מלכי ישראל. מה זאת שכב עם אבותיו? ירבעם מת. ירבעם מת. שכב עם אבותיו, עם אביו ועם אבי אביו, עם כל המלאכים המתים. ירבעם שכב עם המתים, המלאכים המתים, עם אבותיו. וישכב ירבעם עם אבותיו, עם מלכי ישראל. דוד ואשת אוריה. דוד ואשת אוריה. ויהי היום, ויקום דוד מעל משכבו. ויעל על גג בית המלך. וייר אישה מעל הגג. והאישה טובת מראה מאוד. בת שבע שמה. והיא אשת אוריה החיתי. וישלח דוד מלאכים, ויקח אותה, ותבוא אליו, וישכב עמה, ותשוב אל ביתה, ותהר האישה. ילד היה בביתנה. ותשלח בת שבע לדוד לאמור, הרה אנוכי, הרה אנוכי, אישה הרה, אישה הרה. בת שבע הרה. ותשלח לדוד לאמור, הרה אנוכי. וישלח דוד אל יואב לאמור, שלח אליי את אוריה החיתי. שלח אליי את אוריה החיתי. וישלח יואב את אוריה אל דוד. ויבוא אוריה אליו. ויאמר דוד לאוריה, רד לביתך, רד לביתך, לך לביתך, רד לביתך. ויצא אוריה מבית המלך, וישכב פתח בית המלך. פתח הבית. פתח הבית. פתח האוהל.
petach ha'ohel. Petach ha'ir. Petach ha'ir. Petach bayit. Petach beit ha'melech. Petach beit ha'melech. Vayishkav Uria. Petach beit ha'melech. V'lo yarad el beito. Lo yarad el beito. Vayikra lo David. Vayochal lefanav. Vayochal Uria lifne David. Vayochal lefanav. Vayesht yain. Vayetse va'erev. Vayishkav b'mishkavo. Petach beit ha'melech. Ve'el beito lo yarad. עוד פעם. ויהי היום, ויקום דוד מעל משכבו. ויעל על גג בית המלך. ויר אישה מעל הגג. והאישה טובת מראה מאוד. בת שבע שמה. והיא אשת אוריה החיתי. וישלח דוד מלאכים, ויקח אותה, ותבוא אליו, וישכב עמה, ותשוב אל ביתה. ותהר האישה. ותשלח לדוד לאמור, הרה אנוכי. וישלח דוד אל יואב לאמור, שלח אליי את אוריה החיתי. וישלח יואב את אוריה אל דוד. ויבוא אוריה אליו. ויאמר דוד לאוריה, רד לביתך, רד לביתך. ויצא אוריה מבית המלך, וישכב פתח בית המלך, ולא ירד אל ביתו. ויקרא לו דוד, ויאכל לפניו, וישת יין. ויצא בערב, וישכב במשכבו פתח בית המלך, ואל ביתו לא ירד. מה יעשה דוד? מה יעשה דוד? שכב עם אשת אוריה, ותהר האישה, ואוריה לא ירד אל ביתו. מה יעשה דוד? שלום.